שלום, תראו מה מצאתי בארץ. ריזס ראונדס. זה המחיר. וזה ביסקוויט במילוי בטעם חמן בוטנים, מצופה שוקולד חלב. מי שרוצה לקרוא פה. זה נראה ממש טוב. חמת בוטנים, ביסקוויט ומצופה בשוקולד. ויש כאן שישה. אני אביא את החבר שלי שיעזור לי בפתיחה. שלום. אפילו בחנות של ריזס, הרשי וקיסס לא ראיתי את זה. אז ממש מעניין לראות איך זה. תראו איך הבובה אבל דומה באמת לחבילה של ריזס. ממש חמוד. טוב, נשאיר אותו כאן. ונפתח איתו ביחד. בואו נפתח את זה. וואו, הריח האהוב של ריזס. אוקיי, בואו נראה איך זה. הנה, ניתן לו להחזיק את זה, ניתן לו את הכבוד. ובואו נוציא לנו אחד כזה. אוקיי. איתם, ואני אגיד לכם מה דעתי. טוב, אז טעמתי את זה וזה ממש טעים. זה בין הדברים הכי טעימים שטעמתי. יש לנו כאן ביסקוויט, את החמת בוטנים של ריזס, מצופה שוקולד. ממש ממש טעים. אני אעשה... לחתוך את זה שיראו את החמת בוטנים. טוב, אז חתכתי את זה יותר טוב שתוכלו לראות. אז הנה כאן זה חמת בוטנים, הביסקוויט שהוא אוורירי כזה, אתם רואים? ממש גרגירים כאלה. והשוקולד שמצפה הכל, ממש ממש טעים. אהבתי מאוד. שמחה שהביאו את זה לארץ. טוב, אז זה הכל, מקווה שנהנתם. תרשמו לערוץ, תעשו לייק ונתראה בסרטונים הבאים. ביי!